רגע, אז איך זה עובד? אחי, אתה בא קודם מלטף את הקופסה, לא יודע למה אתה מלטף אותה, ואז אתה שם את הרגל, ומשהו כזה. מה פתאום? אתה לא עושה את זה ככה בכלל. אתה קודם שם את הרגל ככה, ואז אתה קופץ ככה מהר. אה, הבנתי, עם הרגל החזקה. עם החזקה, נו בטח. בסדר, אז כאילו אני בא, עושה כאילו ככה, ואז כאילו... כן, ואז, כן, יופי, ככה. אה, שלי, סבבה.